אני שמתי היום את ה... אבל יכול להיות שזכיתי במשהו. תשאפ אליי את אריאלה. אליי את אריאלה. לא, לא היה רב קשר, כי אתה... לא, גלנו היה... מה צילמת? אני רק אל תשכח לשים את זה בפייסבוק. איזה מצלמה? וגופו. וגם בוואטסאפ. גם בוואטסאפ. תגידי, יותר קטנה, לא מצאת? לא, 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 ל